ציירתי מופשט, מופשט עם קולאז' ועכשיו אני מציירת ציורים שהם מבוססים על צילומים שאני עושה להם כל מיני עיבודים וכל מיני... יש לי שלושה ילדים, יש לי שני נכדים, יש לי בת בת 30 שהנכדים הם ממנה, יש לי בן צעיר בן 20, הבן האמצעי שלי ליאור נהרג לפני 7 שנים בעזה. אני מלמדת פה קורס איתור אופנה בחירה שנה ג' וד', שאני מלמדת שנקר, אני מרצה לאיור אופנה בשנה א'. הירידה במדרגות היא לא סימפטית, מלחיצה, אבל אני מכוונת עבודה. מקלט ציבורי גדול מאוד, מחולק לשלושה חדרים, ושהחדר האמצעי הוא שלי, אני מאוד אוהבת שיש לי מדפים פתוחים, לעבוד עם אקריליק, עם שפכטלים, עם כל מיני פורמטים גדולים. אם היה פה מזגן, אז יכול להיות שהייתי באה לפה גם בקיץ. כשאני באה ואבא נמצאת, אז היא מספרת לי על העבודות שלה, אני מספרת לה על העבודות שלי, זה מאוד חשוב. אחרי שליאור נהרג, אני בעצם כמעט ולא עשיתי כלום, אני לא סבדתי שיחה, ירדתי עמוד במשקל, מצב נפשי מאוד קשה לי. ודיברתי בעיתון וראיתי שיש קורס קיץ. האינטראקציה הייתה מעולה, כי קיבלו אותי כמו שאני. אני נכנסת עם העגלה שלי, יש לי את הפינה שלי, שאני אוהבת לשבת ליד הארון כדי שיהיה לי נוח להוציא את הדברים. לוקחת כאן מעמידה, יש דיקטים, הולכת, שר דיק, יש שולחן פלסטיק נמוך לצבעים, מניחה, הולכת להביא קופסאות, ותמיד מכינה לי כוס קפה. עד שהוא מגיע, אנחנו בינינו, מה העניינים, מה נשמע, איזה שרשרת יפה. אז הוא אומר את נושא התרגיל לעבודה, אבל יש לנו עוד טקס שכל פעם מישהו מביא משהו אחר לפחות. חצי שעה לפני, בסוף הוא אומר לנו להתחיל לנקות, להעמיד, מניחים את הקנים לחצי עיגול, כולנו יושבים ממול, והוא עובר אחד אחד.